אטלס, דמות מפורסמת מאוד מהמיתולוגיה היוונית. אתם יודעים, יש הרבה מאוד דברים שקוראים על שמו. אתם זוכרים בשיעורי גיאוגרפיה, את הספר כמובן, הים האטלנטיס, האטלנטי, ויש לנו גם גריל גז של סיזר אטלס. אטלס היה ידוע כלוחם מאוד חזק שנשא על הגב שלו הרבה מאוד. בדיוק כמו הסיזר אטלס שלנו. תראו איזה רובוטריק הוא. תראו איך הוא בנוי לתלפיות. מי שמחפש גריל שיחזיק הרבה מאוד שנים, זה בדיוק הגריל בשבילו. יש לנו פה כמה פיצ'רים מעניינים. רשת קומה שנייה מאוד רחבה. בדרך כלל בגרילי גז הרשתות האלה מאוד קטנות, ואז המזון נופל. וכמובן שיש לנו רשת צביעה מסיבית, כמו האטלס שמפזרת חום בצורה אידיאלית. מי שמכיר אותי ועוקב אחרי הסרטונים, יודע שאני מאוד אוהב את האינפרה האדום, ומי שרוצה לעשות סטייקים ברמה כמו של מסעדות, יכול להשתמש בקירה הזו. כמובן שאפשר גם לשים פה סיר או מחבת או כל דבר. אז חברים, מי שרוצה לקנות אטלס של סיזר, יודע איפה למצוא אותנו.